שלום וברכה. היום נלמד הלכה מדיני קדושת וכבוד כתבי הקודש. אדם יש לו לדוגמה ברכת אשר יצר, מודפסת על דף או על פלסטיק, או יש לו איזה דף כזה, פרק תהילים, או חידוש דף חידושי תורה, הוא מניח אותו בארנק. עכשיו, הענק הזה איפה נמצא? בכיס של המכנסיים שלו האחורי. הוא בא לשבת על הכיסא. הוא יושב על הדברי תורה לכאורה. האם הדבר הזה מותר או אסור? שאלה מעניינת. קודם כל, תראו כמה צריך לחשוב על כל דבר שעושים. על דברי תורה אסור לשב. פה לכאורה, הוא יושב על דברי תורה. אבל, מבואר בדברי רבותינו הפוסקים, ביורה דעה, ש... ארגז, כלי, שאינו מיוחד לכתבי קודש, והכתבי קודש מונחים בתוך הארגז, מותר לשבת על הארגז הזה. קל וחומר, אם יש בארגז עוד דברים. יש לי פה איזה ארגז, קרטון. לקחתי של ירקות, שמתי בו כתבי קודש ספרים, כמובן הוא סגור לגמרי מלמעלה, רוצה לשבת עליו. מעיקר הדין מותר. זה לא מיוחד לזה שהוא בטל הדבר. זה כלי, זה, יש פה הפרדה, הוא נפרד מהישיבה לכתבי קודש. קל וחומר יש עוד דברים. לפי זה, ארנק הוא לא מיוחד לדברי תורה. נרתיק של תעודת זהות לא מיוחד לדברי תורה. הוא הניח שם בפנים אשר יצר. הניח בפנים חידושי תורה. זה כלי, גם שיש פה דברים, בנוסף שזה דברים נוספים. יש עוד מסמכים, כרטיס אשראי, תעודת זהות. ולכן, מותר להישב על זה. ואין בזה איסור של ביזוי כתבי הקודש. תודה רבה.